שלום לכולם, אנחנו עדיין בהנדסה אנליטית בחיתוך של שני ישרים. אז בואו נתחיל, אני עם היום הצבע הסגול. הישר שמשוואתו y שווה ל-x פלוס 2 והישר שמשוואתו מינוס y שווה למינוס חצי x פלוס 8 יוצרים עם ציר ה-x משולש ABC. ראה ציור. א', מצא את שיעורי הקודקודים A, B ו-C. אז מה שעשיתי לכם פה, אני ציירתי לכם את אותו ציור, אבל על ציר על מערכת הצירים. אז ככה, אז אנחנו אומרים, אתם דרך אגב יכולים לעצור עכשיו את ההקלטה ולנסות לפתור בעצמכם, כמו שאני תמיד אומרת. אז המשוואה הכללית של הישר זה y שווה ל-mx ועוד n, ואנחנו יודעים ש-m, כאשר m גדול מ-0, הישר עולה, וכאשר m קטן מ-0, הישר יורד. אני כותבת לכם את זה כדי שתבינו במה מדובר. אז הישר שעליו הנקודות a ו-b, הישר הזה, כמו שאתם רואים אותו, הוא ישר עולה. נכון? למה? כי אם אנחנו מסתכלים משמאל לימין, אז אנחנו רואים שהוא ישר שעולה. אתם רואים שה-y שלו, ככל שה-x שלו גדל, ה-y שלו גם גדל. זה ישר עולה, והישר של הצלע BC של המשולש הוא ישר יורד. אתם רואים שזה ישר יורד? ה-m y שווה ל-x פלוס 2, ו-y שווה למינוס חצי x פלוס 8. אז הישר העולה זה פה, ה-m שלו שווה ל-1, פה m, m שווה ל-1, וה-m כאן שווה למינוס חצי. אז זה ישר יורד. אז אנחנו כבר יכולים לכתוב שה-y הזה הוא של הצלע AB, וה-y הזה הוא של הצלע BC. כן? אז אמרנו, אנחנו רוצים למצוא את A, A היא נקודת החיתוך של הישר, y שווה ל-x פלוס 2, אז אם נציב בו y שווה ל-0, נוכל לדעת את נקודות החיתוך שלו, נקודת החיתוך שלו עם ציר ה-x. y שווה ל-0, אז 0 שווה ל-x פלוס 2, ואם אני מפחיתה 2 משני אגפי המשוואה, כן? אז אני רואה פה יהיה לי מינוס 2, ופה יהיה לי x. x שווה למינוס 2. אז אני יודעת ש-x של a שווה למינוס 2, ועכשיו אני רוצה למצוא את y של a. שאלו אותי, מה שאלו אותי? מצא את שיעורי הקודקודים. אז y של a, אמרנו שזה 0, כי אנחנו הצבנו 0. y של a שווה ל-0. אז שיעורי הקודקוד זה התשובה שלי, התשובה חלקית, כן, אמנם, אבל שיעורי הקודקוד A זה מינוס 2 ו-0. נכון? תשובה חלקית. ועכשיו, הישר שעליו יושבת הנקודה C ו-B, הוא ישר שיורד, אמרנו, והמשוואה שלו הוא y שווה למינוס חצי x פלוס 8. הנקודה C היא נקודת החיתוך של הישר הזה עם ציר ה-X, ולכן אנחנו נציב y שווה ל-0, נציב y שווה ל-0, אז 0 שווה למינוס חצי x פלוס 8. אם אנחנו נפחית, אם אנחנו נוסיף חצי x משני האגפים, פלוס חצי x פה ופלוס חצי x כאן. ואז אנחנו נקבל שחצי x, אני אעלה קצת את המסך, חצי x שווה מינוס חצי x פלוס חצי x זה 0, שווה ל-8. ואם אני כאן יכפיל את שני אגפי המשוואה, אז חצי כפול 2 זה 1, x שווה ל-8 כפול 2 זה 16. זה ה-x של הנקודה a, זה xa. ו-YA שווה ל-0, זה מה שהצבנו, נכון? אז פה יש לנו עוד תשובה, שיעורי
הקודקוד. C זה 16 ו-0. כן, ה-Y פה גם ב-A וגם ב-C הוא 0, כי ראינו שהנקודות האלה יושבות על ציר ה-X. ועכשיו נמצא את שיעורי הנקודה B. הנקודה B אנחנו רואים היא נקודת החיתוך של שני הישרים. אז על מנת למצוא אותה, אנחנו נשווה ביניהם, בין שני הישרים. ישר אחד יהיה שווה לישר השני, המשוואות, כן? נשווה את המשוואות. אז אנחנו נכתוב ש-y שווה ל-x פלוס 2, ו-y שווה למינוס חצי x פלוס 8. כן? זה מערכת משוואות שאנחנו אמורים לפתור אותה. אז אנחנו אומרים ש-x פלוס 2 שווה למינוס חצי x פלוס 8. ואם אני יוסיף פה חצי x, פה פלוס חצי x, וכאן פלוס חצי x. אז יהיה לי x פלוס חצי x, זה x פלוס חצי x פלוס 2, שווה ל-8. אם פה אני אפחית 2 משני אגפים, פה אני אפחית 2 וגם פה אני אפחית 2, ואז אני, יהיה לי x ועוד חצי x זה 1.5x, זה 3 חלקי 2x, שווה ל-8 פחות 2 זה 6. כאן אני יכולה להכפיל ב-2 חלקי 3. למה? למה אני מכפילה ב-2 חלקי 3? כי אם אני אכפיל ב-2 חלקי 3, איפה אני אלך פה, אני אמחק את זה, ואז יהיה לי קצת יותר מקום. אם אני מכפילה מספר במספר ההפוך או ההופכי שלו, המכפלה של שני המספרים נותנת לי 1. זאת אומרת, 3 חלקי 2 כפול 2 חלקי 3, זה יהיה שווה ל-1. אתם רואים, ה-3 מצטמצם, ה-2 מצטמצם, וזה שווה ל-1. אז 3 חלקי 2, x כפול 2 שליש, שווה ל-6 כפול 2 שליש. כאן אני מקבלת 1, אז זה x שווה. 6 כפול 2 זה 12 חלקי 3. 12 חלקי 3 זה 4. אז x של הנקודה A, סליחה, x של הנקודה B, זה יהיה x של הנקודה B, יהיה שווה ל-4. ה-y של הנקודה B, y של B, יהיה שווה ל-x פלוס 2. אתם רואים, אני מציבה את זה פה. 4 ועוד 2 שווה ל-6. אז x, y של B שווה ל-6. יש לי x של b ו-y של b, אז התשובה תהיה תשובה, שיעורי הקודקוד b זה יהיה 4 ו-6. זה מה שיצא לי, ואנחנו נעבור לב'. אז בואו קודם כל, אני רוצה לכתוב פה את השיעורים של הנקודות, ואז יהיה יותר ברור. כמה יצא לי A? מינוס 2 ו-0. כמה יצא לי C? 16 ו-0. כמה יצא לי B? B היה 4 ו-6. כתבתי את זה, עכשיו זה יהיה לי יותר פשוט. אז אנחנו שואלים, מצא את המרחק בין שני הקודקודים, קודקודי המשולש המונחים על ציר ה-X. בואו נמצא, אנחנו בבית. מה אנחנו אומרים פה? אנחנו אומרים שהמרחק הזה הוא 16. ואנחנו אומרים שהמרחק הזה של A מהנקודה 0 זה 0, הוא 2. אמרו לנו חשב את המרחק בין הקודקודים. אז אנחנו אומרים ש... AC, הצלע AC שווה ל-2 ועוד 16, וזה שווה ל-18, אז AC שווה ל-18, זה ב', כן?
כן, אנחנו בבית. את A, את א' כבר מצאנו. ועכשיו, בג' מה אומרים לנו? חשב את שטח המשולש ABC. השטח המשולש, שטח המשולש ABC, שווה ל-AC, הצלע AC, כפול הגובה. איפה הגובה? הצלע AC זה הבסיס. הגובה יהיה זה, גובה, H, וכל זה חלקי 2, זה השטח. עכשיו, ה-H הזה, אני יודעת שהוא בעצם ה-Y של הנקודה B, אז זה יהיה 6, H שווה ל-6. זה אומר YB, H שווה ל-YB, ו-YB שווה ל-6. ואז אנחנו יודעים את זה, את H, אנחנו יודעים את H, כן? הנה הוא. ואנחנו יודעים את AC מהשאלה הקודמת, הנה זה. פשוט נציב. אז השטח של המשולש ABC שווה ל-18 כפול 6 חלקי 2. 18 ו-2 מצטמצם לי, כן? זה 9. 9 כפול 6 זה 54. אז התשובה תהיה שטח המשולש ABC הוא 54. זאת התשובה, וזה גם סוף השיעור. סוף השאלה, סוף השיעור, וזהו, להתראות בפורומים ובשיעור הבא.